זהו סיפורו מעורר ההשראה של רוי גלבן. אני רוי גלבן, בן 17 מרמת השרון. בגיל 2.5 עד 4.5 סבלתי ממחלת הפרטס, שהיא מחלת ילדים חשוכת מרפא שגורמת לנמק במפרק הירך. המחלה הזאת השאירה אותי עם רגל שמאל קצרה יותר מרגל ימין יחסית משמעותית, דבר שמוביל בין היתר להרבה פציעות כחלק מהאימונים וכאבים יחסית כרוניים. כנגד כל הסיכויים, רוי התחיל להתאמן בריצה, ובחר לאתגר את עצמו ולרוץ את כל הדרך מירושלים לרמת השרון, והכל בכדי לגייס כסף עבור יד שרה. 65 קילומטרים של נחישות והקרבה, בהרים, בשבילים, בשדות ובבוץ התובני, רוי נתן את הנשמה ומתח את גבולות היכולת. לאחר שעות של ריצה מפרכת, רוי סיים את הריצה בהצלחה, אבל נותרה לו עוד משימה אחת כדי להגשים את היעד. ואתם יכולים לעזור לו. 150 אלף שח לרכישת ניידת מיוחדת לאספקת ציוד נשימתי לאשפוז חולים בבית. תרמו ליד שרה, באתר או בפייסבוק, ועזרו לרוי להגיע ליעד שהציב לעצמו.